בוקר טוב ושבוע טוב. אני פותח את הישיבה השבועית של הממשלה בירושלים בירת ישראל. היום יום ראשון, כ"ה בתמוז התשע"ח, 8 ליולי 2018. הממשלה תדון היום בשורת נושאים, וביניהם ציון 78 שנים לפטירתו של זאב ז'בוטינסקי, הסדרת תחום הטיפול בילדים בגילאי 0 עד 3, טיוטת חוק משק החשמל. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה. אדוני, בבקשה. תודה, בוקר טוב. השבוע אני אמריא למוסקבה לפגישה חשובה עם נשיא רוסיה ולדימיר פוטין. אנחנו נפגשים מעת לעת כדי להבטיח את התיאום הביטחוני וכמובן לדון בהתפתחויות באזור. בפגישה הזאת אני אעביר שוב שני עקרונות יסודיים במדיניות ישראל. ראשית, לא נסבול התבססות צבאית של איראן וגרורותיה בשטח כלשהו של סוריה. לא שטח קרוב לגבול ולא שטח רחוק מן הגבול. שנית, אנחנו נדרוש מסוריה וגם מצבא סוריה שישמור באופן קפדני על הסכמי ההפרדה מ-1974. זה מובן מאליו שאני עומד גם בקשר שוטף עם הממשל האמריקני, והקשרים הללו עם שתי המעצמות הגדולות הם חשובים מאוד מאוד לביטחון ישראל בכל עת, ובייחוד בעת הזאת. באשר לחוק הפולני, מטרת המגעים עם ממשלת פולין הייתה לבטל את הסעיפים הפליליים בחוק הפולני שהטילו מורא על מחקר ושיח חופשי ביחס לשואה. המטרה הזאת הושגה, ואני מודה לצוות של יוסי צ'חנובר ונגל שהצליחו להסיר את הסעיפים הפליליים מהחוק הפולני. ההצהרה שפורסמה בעקבות שינוי החוק לוותה על ידי היסטוריונית בכירה. אולם לאחר פרסומה הושמעו הערות שונות. שמעתי בקשב רב את הערות ההיסטוריונים, כולל לגבי כמה דברים שלא נכללו בהצהרה. אני מכבד את זה ואביא את זה לידי ביטוי. עכשיו לגבי הסעיף השלישי שרציתי להעיר כאן בראשית הישיבה. אנחנו מציינים השנה 78 שנים לפטירתו של זאב ז'בוטינסקי. אני חושב שבראייה היסטורית, בפרספקטיבה היסטורית, אפשר להבין את גודל תרומתו למפעל הציוני. קודם כל, לפני כל דבר אחר, בהקמת כוח לוחם יהודי, אחרי דורות שלא היה לנו את הכוח בעצם להחזיק בחרב ולהגן על עצמנו. העשייה הגדולה שלו בהקמת הגדודים הלוחמים בצבא בריטניה במלחמת העולם הראשונה בעצם הניחה את היסודות חשובים להקמתו של צבא ההגנה לישראל. הייתי לאחרונה בביקור מאוד מרגש במוזיאון של הגדודים העבריים, ואתה רואה שם בעצם את כל היסודות ואת כל האנשים שהם בעצמם או אחר כך בניהם ובנותיהם היו חלקים, הייתי אומר, שיחקו תפקיד מרכזי בהקמתו של צבא הגנה לישראל. כל זה התחיל במעמד של ז'בוטינסקי וטרומפלדור אל מול הרשויות הבריטיות בזמן מלחמת העולם הראשונה, וכמובן בשיתוף הפעולה עם המפקד האגדי של הכוחות הללו, קורנולל ג'ון הנרי פטרסון, שמשפחתי מכירה אותו היטב. אני מבין שגם אנחנו מקבלים היום מהדורה חדשה של תביו של ז'בוטינסקי. כרך מצב ומפת, שהוא הכרך השישי בסדרת ידי ז'בוטינסקי החדשים, בסיוע משרד הממשלה, בשיתוף עם מרכז בגין וז'בוטינסקי, ואריה נור הוא העורך של המהדורה. תודה. אני קורא את זה בשקיקה. אני מציע גם לכם לעשות את זה. זאת אמר סמנכ"לית מרכז בגין. שלום לך. שלום. תודה רבה. כן. ואנחנו גם רוצים להניב לך בתשורה, ברוח דבריך, תמונה שהיא תמונה דרמטית והיסטורית של המצעד של גדוד לקלי המלך ה-38. ז'בוטינסקי גם פה. נכון, ז'בוטינסקי צועד בראש שטור הרגלי. מתאים בלונדון. לוטנט ז'בוטינסקי שקיבל את דרגתו באותו בוקר. זו תמונה היסטורית שאכן מבשרת את הקמת הכוח העברי הראשון בעת החדשה, דרך ההגנה עד צה"ל. זה היה בלונדון, וזה היה חיילים יהודים. שנסו גם, אם אין תורא, דגל עם המנורה, את הסמל של המנורה. סמל של המנורה, והייתה התרגשות כבירה, יהודים שצפו בזה, וגם לא יהודים, הייתה התרגשות כבירה, כי כולם הבינו שמתרחש כאן מהפך היסטורי,
שמחזיר אותנו לעם שיכול להחזיק חרב ולהגן על עצמו. מאה שנה ללחימת הגדודים העבריים בארץ ישראל. אין שום אפשרות להבין את המהפכה שחלה בתולדות העם היהודי בלי הרגע המכונן הזה, שנתן לנו בעצם את הכלים להגן על עצמנו. בלי היכולת להגן על עצמנו, אנחנו לא קיימים. תודה רבה לכם.